103 FM. עכשיו בדיגיטל של 103 FM. בן וינון. בקיצור. אחת. מה הולך? הולך, בית משוגעים, זה מה שהולך. אתמול כאילו הזדעזענו מצביקה פוגל. בעוצמה יהודית יש להם דרך לחסל, לקחת עצומת לב מה... לא רוצה לחנות אותו בשמות, את פוגל, כן? בוא נאמר, מהטרול הנוכחי, ופשוט שיסו את אלמוג כהן, שיגיד משהו יותר גרוע, כדי שזה ירד מצביקה פוגל. יש לנו עוד מעט את אלמוג פה. עם הזיקים, לא סתם, עם הזיקים צריך לעצור אותם. בוא, תראה. לא מעצר מנהלי, אתה יודע, של אנשי, של בני תרבות. בברלן. אתה יודע, חשבתי רגע, תעזור לי פה עם הדמיון, נניח לעצור את גנץ. אתה מכיר את הקטע שבמעצרים, השוטר שם לו יד על הראש, כשהוא נכנס, איך יגיע לראש של גנץ? זה בעיה, צריך שוטר גבוה. גם מאוד גבוה. נכון. תראה, מה שהדהים אותי, זה שלא יאיר גולן, לא בוגי, לא לפיד, לא גנץ, לא אהרון ברק, לא אהוד ברק, לא הפסיכים בטוויטר. לא ברק לא, רביד. לא, לא ברק רביד. לא ברק סרי. לא הקריאות למלחמת אחים, לא הקריאות למרי אזרחי, לא הקריאות לפרק את המדינה, לא הרייך השישי, לא יריב לוין בסמלי אסס, לא הסתירה לאיימן עודה. פוגל! פוגל! שערת פוגל! שערת אלמוג כהן! רבותיי, אתם מדרדרים אותנו. זה לא בסדר מה שהם אמרו, לא צריך להתלהם, ולא צריך להכניס פה גולים עצמיים. זה היה גולים עצמיים. לא צריך הם גוררים אותנו למקום לא טוב. למקום לא טוב. כל הדיבור המופקר, מופקר, של מלחמת אחים. פשוט דיבור מופקר. ומי אומרים את זה? ראשי המחנה. ראשי המחנה. אהרון ברק פתח במלחמה. תקשיב למה הוא אמר, אני לקחתי לך, זיקקתי לך קטע קטן, הוא לא אומר, יכולה להיות פה מלחמת אחים. תקשיב טוב, הוא אומר, אם תיושם הרפורמה, תהיה פה מלחמת אחים. אני ממשיך לעמוד מאחורי כל מילה שנאמרה, אף אחד לא קרא למלחמת אחים, אנשים מזהירים ממלחמת אחים, ואני מצטרף לעזרה הזו. מבחינתי הסכנה יותר חמורה ממלחמת אחים. לא, אני לא מאמין שאנשים יראו פה אחד על השני, אני כן מאמין שיש מצב שעוד מעט תהיה לנו משטרה פוליטית שתתחיל לעצור מתנגדי משטר. במדינה כזאת אנחנו לא נחיה. שתיים. שלום, אלמוג כהן, עוצמה יהודית. וברכה. הנה, תשמעו מה הוא אמר. מה אמר אלמוג כהן, בבקשה. להבהיר להם שבמידה וממשיכו מהסתה והרצון לשפוך דם ברחובותה של מדינת ישראל, הם יעצרו עם הזיקים, כן, זה מה שצריך לקרות. נו, אבל איפה, כן. רגע, שנייה, איפה הבעיה עם מה שאמרתי? אם הם ימשיכו עם ההסתה ולשפוך דם ברחובות ישראל, זה מה שאתה רוצה שיקרה, בן? אתה רוצה שישפך פה דם? תגיד לי כן או לא, שאלה פשוטה, כן תגיד, ולא. תגיד, אני ממש, רוצה, אני חושב שהבנת הנקרא, כן. אני חושב שהבנת הנקרא, אם אתה בא להעליל עכשיו בצורה מתואבת על בני גנץ, שהוא מטיף למלחמת אחים. הוא דיבר על מלחמת אחים. לא, בני גנץ, אנחנו נמצאים בסכנה איומה. אם אתם חושבים שבני גנץ מדבר ומאיים במלחמת אחים, הוא גם לא אמר, אגב, הוא אפילו לא אמר להבהיר, גלית דיסטל אמרה להבהיר, הוא אמר להרעיד את הרחובות, והנה אני אומר לכם, אנחנו נרעיד את הרחובות במחאה דמוקרטית. כל מי שמדבר על המחאה, אתם חבורה של מסיתים. כל מי שמדבר על המחאה, כל מי שמדבר על המחאה מהכיוון שלי מדגיש שהיא צריכה להיות בגבולות החוק והדמוקרטיה. כל מי שמדבר על המחאה מהצד שלי מדגיש בתחילת או סיום דבריו שהיא צריכה להיות בגבולות החוק והדמוקרטיה, ואתם אומרים שצריך לעצור אותו. זה בדיוק מה שקורה פה. מה יש לך? תגיד לי, אתה ירדת מהפסים? ואדם אף פעם לא נשפך מהצד שלנו. אלמוג כהן, לך תלמד היסטוריה. בן, שנייה. דרך תלמד היסטוריה. מתי אנחנו, מתי עמי פופר היה מהשמאל? באלטלנה. בברוך גולדשטיין. באלטלנה. בגלל אמיר. אצל ידיד יסגל. אפשר רגע ברשותך. קודם כל, מחאה היא לגיטימית ומחאה חוקית, אני בעד. זוהי ציפור נפשה של הדמוקרטיה. מה אתה אומר על זה שבוגי אלון אמר אתמול לשוטרים לסרב פקודה, שאחרון שאמר את זה, זה איימן עודה? מה יש לך לומר על זה?
מה שיש לי לומר על זה, שמעתי את בוגי, הוא אמר לשוטרים, וגם אני אומר, ואני מחכה לשוטרים, אני אומר לכם, שוטרים יקרים, אם תקבלו פקודה שהיא בלתי חוקית בעליל, זה מה שהוא אמר. אבל זה לא מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר בדיוק. זה מה שהוא אמר בדיוק. אם תקבלו פקודה שהיא בלתי חוקית בעליל, שדגל שחור, של אי חוקיות נתנוסס מעליה, שדגל שחור, אני מפנה אתכם לפסקים כפר קאסם, תסרבו לה, וגם אני אומר את זה. שלוש. הנה עוד כותרת, עדי חשמונאי וג'וש בריינר, במרקר, פעילי ימין מפגינים הערב, ומתי זה? מרץ 22. פעילי ימין מפגינים הערב בחדרה, חוסמים את כביש 4 וצועקים מוות לערבים. לזירת הפיגוע הגיע חבר הכנסת איתמר בן גביר, שהתעמת עם השר לביטחון הפנים עומר בר-לב, אם זה לא היה מצחיק זה היה עצוב. עכשיו, לשאלתך. מה שבן גביר עשה בימים האחרונים זה התערב בשיקול הדעת של המשטרה, אמר שאסור, שצריך לעצור חוסמי כבישים, הרגע השמעתי אותו מה שהוא אמר מקודם, כולל שהוא עצמו חוסם כבישים, ואמר שצריך להשתמש בצורה שוויונית במכתזיות, למרות שמקצועית, הרי המשטרה ענתה, אמרתי לך את זה לפני יומיים, אין שוויוניות במכתזיות, אין פקל שאומר אם יש הפגנה נשלחת מכתזית, שיקול הדעת, ובן גביר אומר את זה עכשיו בהקלטה, יש לכם שיקול דעת, עכשיו הוא שולל את שיקול הדעת שלהם, שיקול הדעת של קצין בשטח, וזה הוסבר. הוא מגיע להפגנה, הוא מחליט אם היא מסוכנת. אם היא מסוכנת, אז הוא גם נוקט באמצעים אחרים. בינתיים, בהפגנות של השמאל, אף אחד לא יבעיר ודרדר פחים. ואם הוא אומר, זה, שמעתי את ההסבר הזה אצל נוסבאום, אם הקצין יש לו מגע עם מנהיגי המפגינים, הוא יודע שזה הכל בשליטה והכלה, הוא מסכם איתם, תחסמו עכשיו לחצי שעה, אנחנו נעצור את התנועה ותפנו. הוא לא משתמש במכתזית. אגב, היו מקרים כאלה שזה לא היה בבלפור, אבל איפה שלא הייתה הידברות, שלא הייתה הידברות, והשתמשו במכתזית, וזה ההבדל. כשאתה נכנס לשיקול הדעת של המשטרה, במקום הדרג המקצועי, זה לא חוקי. תודה, סיימתי. לא, אבל הפקודה לא חוקית. איפה הפקודה לא חוקית? הרגע הסברתי. לא, אתה לא הסברת. לא הסברת, לדעתך. הוא דיבר על פקודה לא חוקית. אני הסברתי. לא, אתה לא הסברת. לא צריך. א', כשונה החוק, לשר יש שיקול דעת שהוא יכול לדבר עם המשטרה גם על מדיניות. חד משמעית זה לפי החוק. החדש של השר לביטחון לאומי. אז זה בהתאם לחוק. זה דבר ראשון. זה לא בהתאם לחוק. זה בהתאם לחוק. מותר לשר, מה שהוא עשה בהחלט תואם את החוק. זה דבר ראשון. מדיניות זה מדיניות. ולהתנגד להפגנה, איך לטפל בהפגנה ספציפית, זה לא מדיניות. יפה. אבל איזה, הוא לא נתן ספציפית, הוא נתן להם מדיניות. הוא אמר את זה בעקבות ההפגנה. אמר להם, תשתמשו באותם אמצעים. עכשיו אני שואל אותך, איפה הפקודה הלא חוקית? אבל הסברתי לך עכשיו שהמשטרה לא משתמשת באותם אמצעים, כמו שצהל לא משתמש בכל כך. איפה הלא חוקי? זה לא חוקי? מה לא חוקי? מה שבן גביר עשה? מה לא חוקי בזה? ינון, אני סיימתי. אתה רוצה לדבר לקיר? אבל מה לא חוקי? טוב, תגמור לשאול אותי שאלות, תקרא לי, אוקיי? בקיצור, אתה פשוט מקשקש שטויות. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אה, אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.